שלום רב. רבים שואלים אותי, כאשר אני מדבר על השקעות נדל"ן, האם לא יכול להיות מצב שיקרה בישראל מה שקרה בארצות הברית, כלומר שבבת אחת יהיה משבר כללי ומחירי הדירות ירדו לרמה של רבע מהמחיר שלהם כיום. כלומר שדירה שאנחנו קונים בחצי מיליון שקל תעלה פתאום 100,000 שקל. יש, אני מניח הרבה שזה החלום שלהם, אבל דבר כזה לא יקרה בישראל, לפחות לא מהסיבות שזה קרה בארצות הברית. ולכך יש כמה סיבות שעליהם אני הייתי רוצה לדבר בהרצאה הזאת. המשבר נקרא בארצות הברית משבר הסאב פריים. לפני שנתחיל לדבר, נדבר על המשבר עצמו, נדבר על מהו פריים. פריים זה מושג שגם מי שלקח הלוואה בישראל מכיר, ודאי. וזה דרך של הבנק לתמחר הלוואה. פריים למעשה, לווה שהוא מוגדר כפריים, זה למעשה הלווה הסביר. כלומר, הבנק אומר ללווה סביר, אני מוכן לתת הלוואה בריבית כזו וכזו. איך מחשבים את הריבית ללווה הסביר? הבנקים בארץ נוקטים בשיטה שהם לוקחים את הריבית שבה בנק ישראל מלווה להם כסף, מוסיפים 1.5%, וזה מבחינתם הלוואה ללווה הסביר. על הריבית שהם קובעים ללווה הסביר, הם מוסיפים אחוז מסוים ללווה שמבחינתם הוא פחות מסביר, כלומר הוא יותר מסוכן, ומורידים אחוז מסוים ללווה שהוא טוב יותר מהלווה הסביר, כמו למשל נוטל משכנתה, שהוא מישהו שנתן את הבית שלו בתור ביטחון, באחוז שיותר גבוה מגובה הלוואה, ולכן מבחינת הבנק הוא לווה יותר טוב מהלווה הסביר. תמיד אפשר, הבנק בטוח שהוא יגבה את ההלוואה. אז הוא נותן ריבית של פריים מינוס חצי, פריים מינוס אחד, לפי העניין, לפי מה שרמת הסיכון שבאמת הבנק רואה בלווה שמולו. בארצות הברית הייתה נהוגה שיטה דומה, וההלוואות שעליהן אנחנו מדברים ושהן גרמו למשבר נקראות הלוואות סאב פריים. מה זאת אומרת סאב פריים? זאת אומרת הלוואות שניתנו לאנשים שהם סאב, מתחת לפריים, כלומר לווים שאינם סבירים או ברמה גבוהה של מסוכנות. איך פעלה השיטה בארצות הברית? הבנק נתן הלוואות לאנשים שמבחינתם הם לווים מאוד מסוכנים, למעשה נתנו הלוואות לאנשים שהבנק היה כמעט בטוח לגמרי שלא יוכלו לשלם עבור ההלוואה שלהם. אנשים שלא עובדים, אנשים שלקחו הלוואה ל-100% ממחיר הדירה, ולבנק הייתה כמעט ודאות בזה שהם לא יחזירו את ההלוואה. מה שהבנקים הסתמכו עליו בארצות הברית זה שעל שני דברים. א', שמחיר הדירות תמיד יעלה, זאת אומרת שאם דירה עלתה 100,000 דולר וכעבור חצי שנה הלווה יפסיק לשלם, הבנק יוכל לקחת את אותה דירה ולמכור ב-130,000 דולר, ואז לא נורא שהוא נתן הלוואה בכמעט 100% מערך הדירה. הדבר השני, וזה היה ייחודי בארצות הברית לעומת ישראל, בישראל זה לא קיים, זה הבנקים לקחו נגיד 10 הלוואות שכל אחת מהן עם החזר של 100 דולר בחודש, הפכו אותם לנייר ערך שאמור להניב כל חודש 100 דולר, 1000 דולר, סליחה, 100 כפול 10, ומכרו את זה בבורסה לצד שלישי. בכמה הם מכרו? במחיר יותר נמוך מההחזרים החודשיים, כיוון שיש פה עדיין איזשהו סיכון. וכך הבנק למעשה לקח את כל ההלוואות המסוכנות שלו ומכר אותם לצד שלישי דרך הבורסה. באותו רגע הבנק למעשה נטרל חלק גדול מהסיכון, או חשב שהוא נטרל חלק גדול מהסיכון. הגורם הצד השלישי, זה שקנה את ההלוואות, זה בדרך כלל חברות מאוד גדולות, חברות ביטוח, חברות רב-לאומיות שציפו לקבל החזרים חודשיים, והרבה פעמים גם הם מכרו את זה הלאה לגורמים נוספים וכולי. במצב שבו מפסיקים ההחזרים, אז למעשה מי שקנה את אותה נייר ערך הוא נפגע. הבנק נפגע ברמה הרבה יותר נמוכה, ולכן גם פחות אכפת לו מזה שהוא נותן הלוואות לאנשים שכנראה לא יחזירו את הכסף. יותר מזה, מנהלי הבנקים בארצות הברית קיבלו תגמול מאוד גבוה
לא על ההחזרים שהמשכנתאות שהם נותנים יניבו, אלא על עצם מתן ההלוואות, כלומר בנק שנתן יותר הלוואות, אותם מנהלים קיבלו תגמול על ההלוואות בשיעור של מיליוני דולרים בשנה, ולכן היה להם אינטרס מאוד גדול להמשיך להלוות כסף, בלי קשר להחזרים שהם יקבלו, שאותם כאמור הם סמכו על המערכת שהם יצליחו לגבות אותם בגלל העלייה המתמדת במחיר הדירות, עלייה שנמשכה באמת לאורך תקופה ארוכה. מתי התפוצץ כל העניין? קודם כל, בארצות הברית נהוגה שיטה בקשר למשכנתאות שהיא שונה מהשיטה הישראלית. בארצות הברית, כאשר אתה נותן כבטוחה את הבית שלך ומפסיק לשלם, אז אתה יכול, הבנק מוציא אותך מהבית, אבל ההלוואה נמחקת באותו רגע, זאת אומרת, הבית הוא בטוחה מלאה להלוואה, ואם הבנק לקח לך את הבית, יותר אתה לא חייב שום דבר לבנק. בישראל השיטה שונה, בישראל הבנק לוקח לך את הבית, מוכר אותו, מכסה על פי המחיר המחירה את יתרת המשכנתא, ואם המחירה של הבית לא כיסתה את כל המשכנתא, אז למרות שאין לך בית, אתה צריך להמשיך לשלם את היתרת חוב. נחזור לארצות הברית. בארצות הברית המחירים אכן עלו עד שלב מסוים, וניתנו מיליוני הלוואות שכאמור היה סיכוי מאוד מאוד גדול שלא יוחזרו אי פעם. והמחיר עלה וכולם היו שמחים, המנהלים קיבלו מיליונים, חברות הביטוח שקנו את הניירות ערך האלה גלגלו אותם הלאה בדרך, גם תגמלו את המנהלים שלהם במיליונים והעבירו את זה הלאה הרבה פעמים לציבור שבכלל לא היה מודע למה הוא קונה. ויום אחד זה נפסק, הבנק, היו כל כך הרבה הלוואות מהסוג הזה וכל כך הרבה בתים מעוקלים שהבנקים התחילו להוציא לשוק למחירה, שהמחיר הפסיק לעלות. ברגע שהמחיר הפסיק לעלות, או אפילו ירד קצת, המשיכו אנשים להגיע למצב של חדלות פירעון ולא שילמו את ההלוואות שלהם, ואז יצאו עוד דירות לשוק, ומחיר הדירות ירד עוד יותר. ברגע שמחיר הדירות ירד עוד יותר, קרה דבר מעניין. אנשים שלקחו הלוואה על כמעט 100% מערך הבית שלהם, ערך הבית שלהם ירד, הפסיק, גם אם הם יכלו לשלם את ההלוואה, זה הפסיק להיות להם משתלם לשלם אותה. למה? נאמר והם נמצאים בבית שעלה 150 אלף דולר והם שילמו לקחו עבורו הלוואה של 140 אלף דולר, ופתאום הבית שווה 120 אלף דולר בגלל שמחירי השוק ירדו. כמו שאמרנו, אם האדם יוצא מהבית שלו, אז ההלוואה נמחקת. הוא חייב 140, יש לו בית ששווה 120, שווה לו לצאת מהבית שהבנק ישבור את הראש עם הבית, ימחק לו את כל החוב, ואותו אדם יקנה בית חדש במחיר חדש של 120 אלף דולר, כי המחיר הרי ירד בשוק, ויכול לקנות אותו במחיר יותר נמוך, ושהבנק ישבור את הראש עם ההלוואה. ברגע שהרבה אנשים עשו את זה, המחיר ירד עוד יותר של הדירות, כי הבנקים הוציאו לשוק אלפי דירות נוספות שהם יקלו. אלפי דירות נוספות יצאו לשוק, נוצר כדור שלג, המחיר ירד עוד. עוד אנשים שיכלו לשלם, אבל החליטו שזה לא משתלם להם לשלם על ההלוואה, יצאו מהדירות. וככה, בנוסף לזה, היו גם אנשים שמלכתחילה לא היה שום סיכוי שהם ישלמו על ההלוואה, וככה נוצר כדור שלג שלאט לאט גם הוציא המון המון דירות לשוק, המחירים ירדו, יצאו עוד דירות לשוק. בתהליך הזה המון המון בנקים כבר לא יכלו בכלל לעצמם לממן את הפעילות שלהם, כיוון שהיה להם המון חובות שלא היה להם דרך להחזיר אותם לידי מחירת הבתים, כי הבתים שווים הרבה פחות. מדובר על זה שאלפי בנקים קטנים בארצות הברית פשטו את הרגל. פשט הרגל גם בנק גדול, פשט הרגל בנק לימן ברזרס, שהשווי נכסים שלו הוא יותר מהתוצר הלאומי של מדינת ישראל לצורך העניין. בנק עם עשרות אלפי עובדים בכל העולם קרס בבת אחת. חברת הביטוח הגדולה בעולם AIG
שהיא זאת שביטחה וקנתה את האגחים האלה, פשטה את הרגל, אבל אותה הממשל האמריקאי הציל כדי שלא יהיה קטסטרופה בכל המשק האמריקאי. בכל אופן, ההיקף של המשבר היה כל כך גדול שהוא השפיע על כל העולם, כי מסתבר שחברות פיננסיות בכל העולם קנו את הניירות הערך האלה, ולמעשה נוצרו גלים שהשפיעו על כל העולם, ומהם התאוששת ארצות הברית עד היום, לאט לאט. בישראל זה לא יכול לקרות, כי הבסיס, שוב, של בנק שמעכל, קודם כל הבנקים בישראל הם הרבה יותר שמרנים, הם לא נותנים הלוואה ב-100% מימון, הם למעשה נותנים הלוואה עד 75% מימון לכל אחד. הם לא נותנים הלוואה ללווה מסוכן, כל אחד שבא לבנק נדרש להביא המון המון ניירות ותלושי משכורת וחשבונות בנק וכו', על מנת להוכיח שהוא יוכל להחזיר את ההלוואה. הבנק בין השאר לא מאפשר לקחת הלוואה על יותר, שההחזר שלה יהיה יותר מ-30% מההכנסות של המשפחה. הוא עושה המון המון דברים שהם שמרנים, והם מגנים עליו מפני חדלות פירעון. במידה ובכל זאת יש חדלות פירעון, אז הבנק גם כאשר הוא מוכר את הדירה, הוא ממשיך לגבות את יתרת חוב אם נשארה מהלווה. כלומר, אין שום מצב שבו ללווה משתלם לצאת מהדירה או ליזום מהלך של חדלות פירעון מול הבנק. ולכן תרחיש כמו שהיה בארצות הברית, לדעתי לא יכול לקרות בישראל. תודה רבה על ההקשבה והמשך יום טוב.